דבר שיותר ישמח אותי מאשר שוויון מלא בחברה בין ערבים ויהודים. אנחנו נסביר אבל שני דברים. אחד, איך הדבר הזה בעצם לא תואם את הרציונל שמכאן אנחנו נותנים פיצויים, ולמה זה בסוף הולך לגרום לנזק בין השוויון בין הערבים ליהודים באוכלוסייה. ושתיים, בהסתכלות הרחבה יותר, איך זה גם הולך לפגוע במעמד של הערבים בהסתכלות על אירועים שקורים היום. אני אתחיל קודם כל בריבת אלף מה ששמענו עכשיו. קודם כל משהו לגבי המנגנון. עכשיו שמענו בדוברת השנייה שאנחנו הולכים לבנות בתים ולשלוח ילדים ללימודים, לא ממש תואם את מה ששמעתי מהדוברת הראשונה, שזה רק פיצוי כספי ספציפי לאזרחים עצמם, וגם כן הייתי שמח לשמוע על איזה סדר גודל של פיצוי אנחנו מדברים, אבל נניח שאנחנו מדברים פה על פיצוי משמעותי, רק קצת ביצ'ינג על המנגנון כדי להבין שהוא טיפה פתוח פה. אבל קודם כל, לגבי הנקודות עצמן, שמענו שיש כאן חובה מוסרית לערבים שעקרו את הבתים שלהם. כמה נקודות על הדבר הזה? קודם כל, בהסתכלות שלנו יש חובה מוסרית לכלל האוכלוסייה, לא רק לערבים שעקרו את הבתים שלהם, אנחנו עם זה מסכימים. אבל מה שאנחנו מנסים להגיד לכם, וכמה הייתה מסרט נורא רעיון לאלפי, שחובה מוסרית היא לפרטים ולא לאוכלוסיות שלמות. ולמה אנחנו מתכוונים שאנחנו אומרים את זה? ואיפה האנלוגיה שאלפי עשה לניצולי השואה קצת התפספסה במה שהממשלה אומרת לנו? האנלוגיה אומרת כך, תראו, בסופו של דבר, אנשים עברו עוולות נוראיות בעבר. מה אנחנו עושים ביום שאנחנו מפצים אנשים ספציפיים? אנחנו בוחנים כל מקרה לגופו, ואם מגיע לבעלם המסוים הזה פיצוי, אנחנו נותנים לו את הפיצוי שמגיע לו. לא למדינת ישראל, כאן יש את ההבדלה המאוד מאוד חשובה הזאת. בנקודות עצמם אני אראה למה הדבר הזה שאנחנו נותנים פיצוי לאוכלוסייה ולא לפרטים עצמם, גם יעשה נזק לערבים האלה. עכשיו, דבר שלישי, גם אם הייתי מקבל פיצוי כקולקטיב, אני חייב להגיד שאני באופן אישי הייתי מאוד שמח אפילו שאני אקבל פיצוי על החוויות שאני עברתי. אתם צריכים לקחת את החשבון שגם שאנחנו מדברים על הערבים באותה תקופה, זה עוול נורא והיום להגיד, וגם היום שכולם באותו מצב בדיוק, ולכן כולם צריכים לקבל את אותו פיצוי בדיוק. זה פשוט לא נכון. אני רוצה שתתייחסו לכל מקרה לגופו בדיוק כמו שאני עושה בכל פעם אחרת כשאני מסתכל על מערכת המשפט והצדק. עכשיו, שמענו עוד משהו לגבי השסר החברתי, שאנחנו בעצם נקדם את מצב הערבים בחברה, זה פשוט ממש יבוא באינגייג'מנט, שאני הולך להסביר למה זה הולך לפגוע במעמד הערבים בחברה שלנו. נתחיל בלהגיד למה הדבר הזה בטיעון הראשון, להסביר למה הדבר הזה לא תואם את הרציונל של מתי אנחנו נותנים פיצויים, ובעצם להסביר למה הדבר הזה גם עושה לנו נזק. אז תראו, אלפי כבר אמר לנו קודם את הרציונל של פיצויים לפרטים. אני רוצה להרחיב את הדבר הזה, שבאמת, מה הבעיה הזה שאנחנו נותנים גמול שהוא לחברה שלמה ולא לפרטים בודדים? למה אנחנו לא נותנים פיצויים בעצם גם לנשים בחברה הישראלית? גם אין לנו אפליה מסוימת. למה אנחנו לא נותנים פיצויים לשחורים בחברה האמריקאית? בואו נבין שהמטרה בסופו של דבר של פיצויים, כשאני מסתכל, אני מקדש את האנשים שכרגע חיים, שכרגע מתמודדים בסיטואציה היומיומית שלהם. עכשיו, מה קורה כשאני נותן פיצויים לחברה כולה, להבדיל מהפרטים עצמם? עכשיו, הממשלה כבר הסכימה איתנו שאני אקבל בתור הציבור היהודי כאן איזושהי תחושה של הקלה, שמיליתי את החובות שלי, שבעצם עכשיו הכל בסדר. עכשיו, למה הדבר הזה בעצם לא יעשה? הממשלה יצרה לנו כאן איזושהי הטעיה, איזשהו רד הרינג נורא והיום, כי היא בעצם מבלבלת אותי מהמטרה שלי. תראו, אני רוצה להגיע למצב שבו יש שוויון בין ערבים ליהודים בחברה היום. אם אני ארגיש איזשהו פולס, כאילו, פולס סטיספקשן, על מצב שבו אני בעצם נותן פיצויים מפעם, על דברים וברגע שאני נותן פיצוי, אז מיליתי את החוב שלי לחברה הערבית בישראל, אני בעצם, זה ירחיק אותי מהדבר האמיתי שקורה היום בחברה. מה אני רוצה להגיע? אני רוצה לבטל אפליה על מוסדות לימודים. אני לא רוצה לתת כסף על דברים שקרו בעבר. אני רוצה שעכשיו כל אחד יהיה לו סיכוי שווה להתקבל לעבודה. אני לא רוצה כסף על דברים שקרו בעבר. זה בסופו של דבר המצב שאנחנו רוצים להגיע אליו, וכאן חשוב להבהיר את זה. אבל יותר מזה, ברגע שאני משוכנע שהמצב בסדר, ברגע שאני אומר, תראו, הערבים האלה קיבלו פיצוי, הכל בסדר גמור, החברות מבודלות, ולכן עשינו את שלנו, אני לא אשיג את הקריטריונים האמיתיים שאותם אני בעצם רוצה. בטווח הארוך, אם אני היום ערבי שנולד בישראל, אני מעדיף להגיע למצב שבו אני מתקן את האפליות המובנות בחברה, ולא למצב שבו אני נתקל סיטואציה שקרתה לפני 70 שנה, שאני כבר לא מבין אותה, שאין לי שום הזדהות איתה, היום בסיטואציה שבה אני נמצא, ועכשיו בעצם גם הולכת החברה שלי, אין לה שום אינטרס לקדם אותי מהנקודה הזאת. אז בעצם הסברנו עכשיו מה הבעיה עם הרציונל הזה, מה הבעיה שאנחנו סוטים מהרציונל שמתי אנחנו נותנים פיצויים, כי שוב, המטרה היא לא רק לקדם, המטרה היא בסופו של דבר להתקדם כחברה, ולכן אנחנו לא נותנים פיצויים לחברה עצמה, אלא לפרטים בחברה, אם נגיע. מה מקדם יותר חברה מאשר לשלם פיצויים, מה שאומר שאנחנו מודים במה שעשינו בנכבה? מה ש... א' לא דיברנו שום דבר על להודות במה שעשינו בנכבה, הוספת לי משהו חדש, אבל נניח שאנחנו גם מודים במה שעשינו בנכבה. תראו, מה שאמרתי עכשיו הוא כזה. מה מקדם חברה יותר מלתת פיצויים? להוריד אפליה. מה מקדם חברה יותר מלתת פיצויים? שכל האזרחים בה ירגישו שווי זכויות ושווי ערך. שבסופו של דבר, אם אתם רוצים את הקלישאה הגדולה ביותר, שילד ערבי וילדה יהודיה ילכו יד ביד על גבעה ביחד. זה מה שמקדם פרטים בחברה. לא כסף על מאורות, אבל בסופו של דבר, בטווח הרחוק, אני רוצה לבטל אפליות.
עכשיו בואו נעבור לדבר הבא, ולמה הדבר הזה בעצם גרום לפגיעה שבין מעמד האוכלוסייה הערבית בישראל, אני הולך להיות כאן בקלש ישיר עם מה שאמרנו קודם על השסע התרבותי, וזה איך זה הולך לקדם את מצב החברה בישראל. אז תראו, גם אם יש תחנון שבאמת לא מוצדק לפי הטיעון הקודם שלי לתת, לא לתת מצרים לערבים, אז הדבר הזה בטוח ישכנע אתכם. אז למה אנחנו בעצם, מה הסיבה שאנחנו לא רוצים לעשות את זה? קודם כל, כבר שמענו כל מסיבה ראשונה, כי אנחנו מרגיש שפתרנו את הבעיה, בעצם זה שנרגיש שפתרנו את הבעיה, אנחנו פותרים את עצמנו להתעסק עם עוד סוגיות מול האוכלוסייה הערבית שיצאו היום, וזה יותר מעניין אותנו. אבל מה הדבר יותר מהותי כאן? שמענו שהדבר הזה ייתן כאן איזשהו צוהר יותר סבלנות כלפי החברה הערבית והשג לי משהו. אנחנו אומרים שזה הסדר של נורא, כי היא הולכת לקרות כאן בדיוק ההפך. האם מהסרטון שראינו עכשיו של אין נאמנות בלי אזרחות או דרוסי, כל מיני דברים כאלה, הזועבי ששמענו מהאנשים שנמצאים כאן, אנחנו באמת חושבים שאנשים מתוך החברה הישראלית, שרובה היום אין מה לעשות, נוטה מאוד מאוד חזק ימינה ונגד, או לא רוצה לשמוע שום דבר כמו מילים כמו נקבה, שמילים גסות מבחינתה, הולכת להיות בסדר עם זה שאנחנו עומדים פיצויים. מה בפועל הולך לקרות? הם כנראה הולכים לכעוס משמעותית יותר, כנראה שהשסעים רק הולכים להתגבר עכשיו, האוכלוסייה הזאת הולכת להיות נקמנית, ואנחנו שוב, אנחנו משיגים כאן את המטרה הלא נכונה שלנו. אנחנו הולכים לבזבז כאן הרבה אנרגיות. פיצויים זה בסוף גם מילה מאוד טעונה בחברה הישראלית, שוב, כי אנחנו מקשרים אותם לדברים אחרים. כנראה שאנחנו לא נתקדם את הראש שלנו, אבל אנחנו נוצר כאן אנטגוניזם מאוד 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 חזק מצד החברה שנמצאת כיום. כי שוב, הרציונל שאנחנו עובדים לפי היום זה שאנחנו מנסים להגיע, שהחברה היהודית רוצה ביטול מאוד מאוד חזק מהחברה הערבית. זה רק הולך לתת להם את ההצדקה, כי גם אם פיצינו אותם, אז אנחנו לא חייבים להם, לא חייבים להם שום דבר. אבל שתיים יותר חשוב מזה, אנחנו הולכים לכעוס הרבה יותר, כי אנחנו מרגישים שאנחנו מפצים אותם על זה שלא עשינו כלום. בואו נטפל לבעיות השורש, גבירותיי ורבותיי, בואו נלמד דברים רלוונטיים בבתי הספר, בואו נשנה קריטריונים של הקשר קבלה לאוניברסיטה כדי שאנשים יוכלו להיות שווים, בואו בואו נבין איך אנחנו מגיעים למצב שבו אם נסתכל קדימה, 10 שנים מעכשיו, אני אגיע לחברה שווה, וכמו שאמרנו כאן במהלך הנאום שלי, חד משמעית ההצעה הזאת זה לא מה שהולך להשיג לנו את הדבר הזה, כי זה הולך לפגוע במעמד החברה הערבית בישראל, בגלל שאין שום סיכוי שהחברה הישראלית תקבל את זה ואין מה לעשות ישלות, וכי זה לא תואם את הרציונל שלנו לפיצויים, והראינו בדיוק מה הנזק מהדבר הזה. תודה רבה.